סמית עם הכדור, יש לנו שלושה סמית על המגרש, אז אנחנו רואים הרבה סמית, זה בסדר, ככה צריך להיות. עם השתיים הראשונות של ראשון לציון, קרמייקל עושה אותה. ראשון רצה עכשיו. וקולאט יוצא מן הכלל. שנה שעברה למכבי חיפה מאבד הרבה מאוד כדורים, איזה יופי של סאי. ואתה רואה שירושלים משחקת טוב בלעדיו. הנעת הכדור, וסאי השלוש הזה של קרמייקל, שניות שלא מצליח להיכנס לירושלים את המשחק, זה הגדולים שוב פעם כמו על המגרש במקומו, קרמייקל, עשרות שתיים, קרמייקל עם חמש, ארבע, ינגר, רואה מצויין מבחוץ, הנה ינגר לוקח את הזריקה. גם ליאור אליהו היו לוחצים עליו, יכול להוריד כדור למצפה. הנה איבוד כדור של ירושלים, ודני קורנקו מבקש כסף.